וואי, איזה מבחר של מכונות כביסה. איך אני אדע מה לקחת? סליחה, המכונה הזאת גם מקפלת? סליחה, המכונה הזאת מפרידה בין לבן לצבעוני? וההפך? סליחה, במכונה הזאת חסר חלון. סליחה, המכונה הזאת מאבדת גרביים? וזאת? סליחה? סליחה? יש כאן מישהו? הילה, אין לך מה לדאוג. כשאת קונה מכונת כביסה, חשוב שתדעי את הדברים הבאים. מכונות הכביסה של היום הן משוכללות וחסכוניות מבעבר, בעלות גודל סטנדרטי. מומלץ לקחת מכונת כביסה עם נפח תוף מקסימלי, שיאפשר כניסה של פריטים גדולים כמו סדינים ומעילים. לרוב, למכונות הכביסה של היום יש מנגנון שקילה שמתאים את כמות המים בפעולה בהתאם לכמות הכביסה. כל מה שנשאר הוא לבחור, האם לקחת מכונה עם פתח עליון או פתח בחזית המכונה, וכמובן, גם לשים לב למצבי פעולות ההפעלה של המכונה ולאפשרות של סחיטה מרבית. כל הכבוד, אני רואה שאתה מנסה לסחוט ממני מחמאות. מחסני חשמל, שלם וכך.